נכנס אדר מרבים בשמחה. חודש אדר אנחנו שמחים, אנחנו צוחקים. מתי אנחנו צוחקים? תחשבו על זה קצת. אנחנו צוחקים כאשר יש שבירה של הרצף ההגיוני הצפוי. למשל, תינוק קטן, איך מצחיקים אותו? אנחנו מסתירים את הפנים, שואלים אותו, איפה אבא? איפה אבא? איפה אבא? הנה אבא. והתינוק צוחק. קרה פה משהו לא צפוי מבחינת התינוק. הוא ראה את גב כף היד, וזה בבת אחת השתנה. צחוק, דורשים חז"ל, זה צירוף של שתי מילים. צא מהחוק. תשבור את המסגרת הקיימת. וכאן יש שני סוגי צחוק. יהיה צחוק שאדם שובר את המסגרת הקיימת, אבל לא בונה שום דבר אחר במקום. לדבר הזה חז"ל מכנים במילה ליצנות, זלזול, ציניות. אבל יהיה צחוק אחר. אתה שובר, את שוברת את המסגרת הקיימת, לא בגלל שאנחנו מזלזלים, אלא בגלל שאנחנו מבינים שיש משהו עמוק גדול יותר מאשר החוק הקיים. עוז ואדר לבושה, ככה נאמר בספר משלי, ותשחק ליום אחרון. כאשר יש עוז ויש אדר, אנחנו צוחקים ליום אחרון, צוחקים ליום המוות, לא בגלל שאנחנו מזלזלים במוות, אלא בגלל שאנחנו מבינים שיש נצח שהוא בהרבה יותר גדול גם מהמוות. גם במצב שבו אנחנו נמצאים היום, יש שתי אפשרויות להתמודד, שתי אפשרויות לצחוק. יש כאלה שהדרך שלהם להתמודד עם הקושי, עם החוק, עם המסגרת הלוחצת, זה לזלזל, זה לשבור, לא להקפיד על ההוראות, להיכנס לעולמות הזויים של קונספירציות ופחדים. ויש דרך אחרת. הצחוק של רבי עקיבא, רבי עקיבא מספר חז"ל, שהיה חורבן, אחרי חורבן בית המקדש, הוא מסתובב באזור בית המקדש ורואה יחד עם חכמים שועל שיוצא מבית קודשי הקודשים. כל החכמים בוכים, רבי עקיבא צוחק. שאלו אותו, על מה אתה צוחק? אמר להם, מקום שהתקיימה הנבואה שועלים ילכו בו, גם תתקיים הנבואה עוד ישבו זקנים וזקנות בחוצות ירושלים ואיש משענתו בידו מרוב ימים. זה הצחוק של רבי עקיבא. אדם שמסתכל על הדברים בפרספקטיבה, פועל בדיוק מה שצריך בתקופה הזו, ענייני, מקפיד על ההוראות, נכנס לתוך המציאות עם כל הקשיים שלה, אבל כל הזמן שומר על אופטימיות, והוא יודע, כמו שרבי עקיבא יודע, ככה גם אנחנו יודעים, עוד ישבו זקנים וזקנות בחוצות ירושלים, אנחנו עוד נעבור את זה ונראה ימים טובים מאלו.